מה שאנחנו הולכים ללמוד היום ביחד זה איך אפשר בעזרת הבינה המלאכותית בפאדלט לייצר כל מיני מודלים של תמונות. ככה חשיבה יצירתית, חינוך, כל מה שתרצו. אז אנחנו נתחיל מדוגמה, ניכנס לפאדלט שלי ואני אראה לכם מה שאני עשיתי דרך בינה מלאכותית. התלמידים שלי יצרו את האבטר שלהם. כל מה שאתם רואים כאן זה בעצם תלמידים יצרו, אין כאן שמות ככה שאני יכולה להראות. כל אחד איך שהוא רואה את עצמו, איך שהוא מאפיין את עצמו, אולי אפילו אתם יכולים קצת לזהות. אנחנו אחר כך, הכל בתוך הפאדלט אגב, אנחנו אחר כך שיחקנו ככה במשחק זיהוי, וכולנו ביחד זיהינו איזה אבטר או איזה תמונה מהבינה מלאכותית שייכת למי. אנחנו נכנסים לתוך האפליקציה של הפאדלט או האתר, ואנחנו מייצרים צור פאדלט. יש לנו 3 פאדלטים בחינם, אפשר כל פעם למחוק או כל פעם להיכנס לחשבון אחר. אנחנו צריכים לבחור כאן את הדרך שבה הפוסטים יופיעו, דרך ציר זמן, רשת, זרם, איך שאתם רוצים. אני כרגע נשארת עם קיר. עכשיו אנחנו נלך להגדרות, הנה כאן יש לנו את ההגדרות, נלחץ על ההגדרות ונגדיר את הפאדלט שלנו. ניתן לפאדלט כותרת. אוקיי. אז האבטר, צריך לראות שזה לא משנה לנו. האבטר שלי. אנחנו יכולים להוסיף תיאור, אני קצת פחות מתעסקת בזה, להוסיף איזשהו אימוג'י שיהיה בהתחלה. אפשר לשנות את הטפט, זה אני בדרך כלל כן עושה, שיהיה משהו נעים לעין. יש צבעים, יש החלפה של צבעים, יש כל מיני טקסטורות, אחר כך זה עובר לנופים וציורים. אפשר לבחור כל דבר שנוח ונעים לכם. אני אבחר את זה הפעם. שמירה. אנחנו יכולים לבחור ככה, האם התלמידים יכולים להגיב, האם הם יכולים להוסיף לייק. עוד דבר חשוב, האם אנחנו רוצים שהפוסט יעבור קודם אצלנו, לפני שבעצם הוא יפורסם. נלחץ כאן ונחליט האם אנחנו מאשרים כל פוסט. אם אנחנו סומכים על הכיתה אז אין צורך. זהו, נלחץ בחוץ ויש לנו בעצם הנה הפאדלט שלנו מוכן, זה כל מה שצריך. בשביל לפרסם לכיתה, אני לוחצת כאן, אתם רואים את החץ, לוחצים על החץ, ואז אנחנו יכולים, אם אנחנו פתחנו את הפאדלט על הלוח בכיתה, אז אנחנו יכולים ללחוץ על קוד QR והתלמידים סורקים ומתחילים לעבוד. אנחנו יכולים, שוב אני בשיתוף, מראה לכם עוד דרך. אפשר גם ללחוץ כאן, העתק קישור ללוח, ואז לשלוח את זה בוואטסאפ, אם יש לכם וואטסאפ ווב ואתם עובדים במחשב או בטלפון אפשר גם להוריד. אגב, מאוד מאוד חשוב להבין שזה, אפשר כאן ישירות לשתף דרך וואטסאפ. מאוד חשוב להבין האתר הזה, התוכנה הזאת של הפאדלט מאוד מאוד נוח לעבוד גם בטלפון, גם במחשב, גם בטאבלט. הממשק נראה בדיוק אותו דבר, אז זה מאוד קל. הנה אני לחץ כאן וזה מיד יישלח. אוקיי. עכשיו מה התלמידים עושים ומה אתם מסבירים לתלמידים? אז כל תלמיד מוסיף פוסט. לוחצים כאן על הפלוס בשביל להוסיף פוסט. בטלפון הפלוס הזה יהיה באמצע למטה. אני לוחצת על הפלוס. אני רוצה שבעצם התלמידים ייצרו בינה מלאכותית, אוקיי? אז אני לוחצת כאן על 3 נקודות, ובוחרת את הלחצן של אני לא יכול לצייר. ברגע שאני לוחצת על זה, נפתחת לי האפשרות של הבינה המלאכותית. עכשיו, מה הרעיון בבינה מלאכותית? אתם יכולים גם להסביר לתלמידים, שהילד כותב או אני, לא משנה מי, כותב מה שהוא רוצה שהמחשב בעצם ייצור לו. במחשב יש מאגר בלתי נדלה של תמונות חזותיות, ומה שאנחנו נכתוב זה בעצם מה שיהיה, אוקיי?
פחות או יותר. כמה שאנחנו ניתן יותר תיאורים, כמה שאנחנו יותר נדייק בתיאור, ככה המחשב יוכל לאסוף את הנתונים ממה שיש לו, האינטרנט יוכל לאסוף את כל הנתונים ולייצר את התמונה שאנחנו רוצים. כן חשוב להבין שהפדלט עובד אך ורק באנגלית, אז אנחנו צריכים לכתוב באנגלית. אני הכנסתי כאן איזשהו תיאור, הנה אפשר לראות את זה עכשיו, Animal Drawing, Anima זה סגנון ציור יפני, זה לא בדיוק נתן לי את זה, אבל עם העיניים הגדולות, כן נתן ציור. אוקיי, אז הנה בואו נמשיך. Of a 40-year-old woman with a neck length light brown, שיער עד העורף, יש לה פוני, משקפיים עגולים ופנים יחסית במבנה ארוך, בהירה. זהו, וזה נתן לי את התמונות, פחות או יותר, יותר מפחות. אני בוחרת את התמונה שאני רוצה, נגיד זה, את התמונה הזו, זה מעלה לי את התמונה, בדיוק מה שאני כתבתי. אם אני רוצה, אני אפילו יכולה להכניס בתוך הנושא ממש את הפרומפט. הפרומפט זה מה שכתבתי, ולפרסם. והנה התמונה הולכת להתווסף למטה. בעצם הנה התמונה שהוספתי עכשיו.